מה קורה חברים? היום אנחנו בעוד סרטון במשחק כדורגל הזה. היום יש לנו משחק נגד סביליה. בואו ננסה לנצח. בינתיים בטבלה אנחנו מקום שמיני. בינתיים אנחנו מפסידים הרבה משחקים ועושים בו בתיקו. אנחנו חייבים לנצח את המשחק הזה. יאללה, בואו נעשה הרכב ונתחיל. יאללה, התחלנו את המשחק. עוד הגול חוטף כדור ומנסה למצוא בפה ולא מצליח. בינתיים מראים יותר חוזקה במשחק. היום אני עושה רק משחק אחד כי אין לי יותר זמן. אמבפה מקבל כדור ומאבד אותו. אסנסיו מוסר לוויני. ויני מאבד ואסנסיו חוטף בחזרה ומאבד אותו. איזה הצלה, איזה מזל שהם לא הכניסו לנו את השער הזה. עד הגול מקבל כדור מוסר אסנסיו. ויני ג'וניור מאבד כדור. גול מנסה לחטוף ורודיגר חטף את הכדור. ויש להם פאול. אין לי מושג על מה. יש אופסייד. רודיגר מותר לידר וניטאו. גולר. אוקיי, ויניסיוס מאבד כדור. בואו נוריד דקה את שהם לא יהיו כאלה טובים. רגע, אני מסדר את איך שזה היה. קילן אמבפה מקבל כדור והוא מתחיל לרוץ. הוא מאבד כדור, זה פה טעות גדולה. איזה מזל שהם לא הכניסו. ויניסיוס מוסר פס לאסנסיו. ויני לאסנסיו. אסנסיו לויני. וויני מאבד אבל אסנסיו לוקח כדור. ויש מחליט. אוקיי, עכשיו אני מחליט להכניס את קמבינגה במקום ולוורדה. תקווה שהמחצית מצליח לשים גולים. קרברל מוסר פס לרודריגו ורודריגו מאבד. כמובן גם לא מצליח לכתוב, גם מיליטאו. בלינגהאם חוטף ומוסר פס לא מוצלח. ויניסיוס בלינגהאם לגולר מוסר קמבינגה, אבל קמבינגה לא מקבל את זה טוב. יש אופסייד. מיליטאו מוסר פס לקרברל. קרברל מוסר לרודריגו שרץ.
אוקיי, יש לנו חוץ, ואני מוציא אותו לבלינגהם, לאמבפה, אמבפה מקבל כדור, מתחיל למסור לרודריגו, רודריגו לקרבחל וקרבחל מאבד. אוקיי, אני אחזור אליכם כשנסיים את המשחק. חבר'ה, סיימנו את המשחק 2-2. 0-0. התבלבלתי. אבל בוא נראה מול מי אנחנו משחקים עכשיו. ירדנו למקום 11 בטבלה. יש לנו משחק נגד ויטוריה. אחרי זה יש לנו משחק נגד הקבוצה האדומה הזאת. אחרי זה נגד ריאל סוסיידד. בוא נקווה שננצח את המשחק הזה. יאללה, בואו נתחיל. אמבפה מוסר לבלינגהם, ובלינגהם בוולברדה. ולברדה לקרבחל שמוסר לרודריגו. רודריגו לוולברדה. ולברדה עובר כל כך הרבה שחקנים ומאבד. אבל כמובן שזה פאול. והוא מוסר לקיליאן אמבפה שמנסה לבעוט ולא מצליח. ורודריגו בועט ולא מצליח להכניס. קורטואה מציל מועד לוולברדה. ולברדה לקרבחל, קרבחל עובר ומוסר לרודריגו. אמבפה מקבל כדור, מנסה לבעוט ולא מצליח, אבל ולברדה בועט וכמעט מכניס שער. כמובן שכמעט בשביל ולברדה זה לא מספיק והוא חייב להכניס. איזה קורה של קיליאן אמבפה. הוא שם את הבעיטה בתוך הקורה. ולברדה בועט, וככה הוא מראה שהוא יכול להכניס. ולברדה שם גול אחרי שריאל מדריד לא שמה כל כך הרבה זמן. והוא חוגג עם סגנון קריסטיאנו רונלדו. השחקן הכי גדול ששיחק כאן. גם תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה קריירה עם מכבי תל אביב, עם מכבי חיפה או עם הפועל באר שבע. מה שאתם בוחרים. כמובן שמתקדמים במשחק, ואז הוא מנסה לחטוף, לא מצליח, ואנדר מיליטאו. קורטואה תופס את הכדור ביד, והוא מוריד כדור למיליטאו. מיליטאו לוולברדה, וולברדה עושה דריבל ועובר. הוא מוסר לרודריגו ומאבד כדור, אבל רודריגו מקבל את הכדור בחזרה, ומוסר פס לקיליאן אמבפה. כמובן אמבפה עושה דריבל על כל כך הרבה שחקנים, מרים, ויניסיוס נוגח והכדור כמעט בתוך הרשת, אבל גם ויניסיוס רוצה את השער שלו. בינתיים אנחנו מתקדמים בטבלה קצת גרוע. איזה מזל שוולברדה הכניס שער אחרי שריאל מדריד לא הכניסה כל כך הרבה זמן. מחצית. אני מכניס במקום את ולברדה שהתעייף קצת, קמבינגה, וממשיכים את המשחק. בלינגהם מנסה לתפוס את הכדור ולא מצליח, ורודיגר לוקח, מוסר לויניסיוס שמאבד אבל גולר לוקח אותו. אמבפה עושה דריבל ומאבד. ג'וד בלינגהם רץ, בלינגהם כובש ועושה את ה-2-0. איזה גול מדהים של ג'וד בלינגהם, שהוא חוגג עם ויניסיוס. מה קרה שפתאום ריאל מדריד חוזרת ככה לשחק
כמו הקבוצה הכי טובה בעולם. או לא, ואמבפה מציל שער מאוד מדהים, ואסנסיו עושה דריבל ועובר. הוא מוסר כדור לשחקן ויוצא לחוץ. קיליאן אמבפה מקבל כדור ומנסה לחטוף. אוקיי חברים, אנחנו עומדים לסיים את המשחק, ובואו ננסה לשים אפילו עוד גול שנעלה בטבלה כמה שיותר. בסרטון הבא אנחנו כבר נשחק נגד קבוצות, פעם אחת אפילו נשחק נגד ביירן מינכן ומכבי תל אביב. אם אתם רוצים לכו לסרטונים הקודמים ותראו את הסרטון הזה. איזה מסירה כדור גדולה לרודריגו שמוסר לגולר. אוקיי, ומיליטאו הם כמעט שמו לנו גול. אני אחזור לכם בסוף המשחק. אוקיי, הגענו למקום 8, לא מגלה לכם מה המשחק הבא, תתכוננו לסרטון הבא.